הגעתי להפגנה של השמאל כנגד המצב. כל מחאה צריכה להיות תוססת. אני אמצא עם מנהיגת המחאה, גבירתי. שלום. מה המסר שלך? המסר הוא שאין... מוות לערבים לא נכון. עשינו הרבה דברים ושום דבר לא עובד. מה יותר גרוע לדוגמה, הבעיה של באמת הערבים בעזה או הג'ינג'ים פה? מה הפתרון? שלום. לא, לשיער. בן כמה אתה? 19. 19 ואתה בצבא? השתמטת. לא! אני לא אמור לדבר כי אני בצבא. אורי, המפקדת, אם את רואה את זה, אז זה לא... יש לך מפקדת, אני מבין שאתה במטכ"ל. מה דעתך על המצב, אדוני? מי אתה, סליחה? מה, אני פורת נסר, כתב ערוץ 2. אז אתם בעצם בעד כניסה קרקעית, כי אתם ברוך השם לא ביצעתם כניסה קרקעית תקופה. אתם רואים מפגין, אני רואה מפקד חמאס ברפיח. בזמן מבצע כזה, זה עושה חשק לסקס? תמיד יש לי חשק. מה שנקרא מצב כיפת ברזל. כן חברים, זאת הייתה המחאונת. קצת אנשים, קצת אג'נדה והרבה ספרניות.